תחנות פיקוד הדרום, כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה, כמה קשה, אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. נילחם במקצועיות ובעוצמה לאור ערכי צה"ל עליהם חונכנו, ובראשם הדבקות במשימה והחתירה לניצחון. אנו נילחם בסמטאות, נילחם במנהרות, נילחם היכן שצריך, ונכה את האויב המתועב מולו אנו עומדים. אחי הלוחמים, התושבים של בארי, שדרות, ניר עוז, כפר עזה ויישובי מערב הנגב, ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. כמוני, גם הם סומכים עליכם ומאמינים בכם. אתם דור הניצחון. כאן קודקוד, נו למשימותיכם, הכו באויב, סוף.